שלום לכולם, השבת אנחנו נקרא את פרשת וירא, פרשה גדולה ונפלאה. אנחנו נדון היום בסוגיה מעניינת מאוד, קצת מסוגיה שחינוך קטנים למצוות. אנחנו באמת יודעים שיש לנו אחריות לדאוג גם לילדינו הקטנים, לדאוג אותם לקיום מצוות, שיתחנכו לתולולה ולשמוע שופר ומצוות נוספות, ובדרך כלל אנחנו יודעים שהחיוב הזה מופיע בברייתות, משניות, אבל המשך חוכמה מצא לזה מקור, ולכן אנחנו עושים לזה את הסוגיה היום בפרשתנו, פרשות וירא. השם אומר על אברהם אבינו, פסוק מדהים כשלעצמו, כי ידעתי ולמען אשר יצווה את בניו וביתו אחריו ושמרו דרך השם. אומר המשך חוכמה, שזה גם האור שמח, אומר הנה חינוך מצווה לבנים במצוות עשה לא נזכר. אין לנו בתורה במפורש חינוך בנים למצוות עשה, רק בלימוד תורה כתוב בלימדתם את בניכם. אבל בקטע המודגש אומר המשך חוכמה, מקור מצוות חינוך ומצוות עשה הוא מקורו הפסוק שלנו מאברהם אבינו, שציווה את בניו וקטנם על המצוות. כן, זאת אומרת הפסוק שלנו הוא המקור המדאורייתא, כך דרכו של משך חוכמה למצוא חיובי דרבנן שמקורם כבר בסיפורים או לא במצוות מפורשות בתורה. ולכן שהשם אומר על אברהם שאני יודע שהוא מצווה את בניו וביתו אחריו לשמור את דרך השם, הכוונה היא שאברהם מחנך את ביתו לקיים מצוות, ולכן משמע שהמצווה היא לחנך את ביתו, מצוות האב לחנך את ביתו במצוות, מאיר המשך חוכמה, וכאן משמע שאף לבנות מצווה על האב. כן, אנחנו נראה שזה דיון מעניין ומחלוקת, אבל כאן משמע שאברהם מצווה את ביתו, ביתו זה בניו ובנותיו, ופה זה המקור לתקנה דרבנן שחינכו את האבא לחנך את בנו למצוות, אז כבר המקור הראשוני הוא פה מאברהם אבינו שמצווה את ביתו לשמור את דרך השם. המשנה במסכת נזיר אומרת, האיש מדיר את בנו בנזיר יכול להזיר את בנו, להפוך אותו לנזיר, ואין האישה, האימא לא מדירה את בנה בנזיר. אומרת הגמרא, איש אין אבל אישה לא, מה היא טעמה? למה לא? רבי יוחנן אמר, הלכה היא בנזיר. רבי יוחנן אמר, זה דין מסוים בנזיר שרק האבא ולא האמא. ורבי יוסי אמר, אמר יש לקיש, כדי לחנכו במצוות. יחי אפילו אישה נמי, אם למה אישה לא חייבת לחנך את ילדה למצוות? כסבר איש חייב לחנך את בנו במצוות, ואין האישה חייבת לחנך את בנה במצוות. פה מפורש בכל בדעת יש לקיש, שרק האבא חייב לחנך את בנו למצוות, אבל האמא לא. לעומת זאת רבי יוחנן הסביר למה איש מדיר את בנו בנזיר, כי זה דין מסוים בנזיר, דווקא גזרה מסוימת בנזיר, הלכה היא בנזיר שהאבא ולא האמא. רבי יוחנן לא הסביר את דעתו במפורש, מה דעתו לגבי האמא זה לא מפורש, אבל רבי יש לקיש אמר במפורש, איש אין הבדל בנזיר לשאר המצוות, ואישה לא מחויבת לחנך את בנה למצוות. זה גמרא אחת. בצד שני יש לנו סיפור בתחילת מסכת סוכה, מעשה באיליני המלכה בלוד, שהייתה סוכתה גבוהה מ-20 אמה. ידוע שבחולקת תנאים היא מסוכה למעלה מ-20 אמה כשרה או פסולה. והיו זקנים נכנסים ויוצאים ולא אמרו לה דבר. אמרו לו משם, אם לכאורה הם לא אמרו לה דבר החכמים, ופה ראיה כדעת רבי יהודה, שסוכה כשרה אף למעלה מ-20 אמה. ענו לו משם ראיה, אישה הייתה פתורה מן הסוכה. מה אתה מביא ראיה מאיליני? אילני פתורה מאישה שפתורה מן הסוכה. אמר להם חזרה, והלו שבעה בנים היו לה. היו לה שם שבעה בנים, ועוד כל מעשיה לא עשתה לה על פי רחמים. כן, היא עשתה את כל הדברים על פי רחמים, ויש שם גם ילדים קטנים. שואלת הגמרא, מה הכוונה לא עשתה על פי רחמים? אחי קאמרה, כי תאמרו בנים קטנים היו, וקטנים פטורים מן הסוכה, תגיד כולם ילדים קטנים, כיוון דשבעה אהבו, אי אפשר דלית בו אחד שלא צריך לאימו. וחיתאם הוא קטן שלא צריך לאימו מדרבננו, והיא בדרם לא משגיחה, תשמע מעשיה עשתה על פי רחמים. אם יש לה שבעה ילדים, ברור שיש חלק מהילדים שהגיעו לגיל חינוך, ואם ככה היא הרי עושה את מעשה על פי חכמים, ואם היא עושה את מעשה על פי חכמים, ודאי שהיא תדאג לשבת בסוכה כשרה בשביל הילד, לא בשביל עצמה שהיא פתורה, בשביל הילד שהגיע לגיל חינוך. פה ראיה שסוכה למעלה מ-20 אמה כשרה. אחרי זה הגמרא דנה ודוחה את הראיה, זה לא משנה לנו. בא רב עקיבא איגר ושואל שאלה גדולה מאוד. הוא שואל, הרי קשי לי, איך אמרו בסוגיה קטן שלא צריך לאימו מדרבננו? הרי אפילו מדרבנן לא מחייבה. ולמדנו בגמרא בנזיר בצורה מפורשת שרק על האבא יש חינוך לחנך את הילדים למצוות,
מה אומרת הגמרא? הילני משגיחה, יש לה ילד קטן שהוא הגיע לגיל חינוך, ודאי תדאג לו ממצוות חינוך על פי חכמים, לדאוג לו שהוא יקיים את המצווה כראוי. הרי על האמא ראינו במסכת נזיר במפורש על רב עקיבא איגר, שאיש מצווה על בנו ואישה לא מצווה. אז מה שואל רב עקיבא איגר, מה אומרת פה הגמרא בסוכה? שהילני ודאי עשתה את חיובה על פי חכמים, והיא תדאג לילד שהגיע לחינוך לשבת בסוכה כשרה, הרי אין מצווה להם לחנך את בנה. ככה שואל רב עקיבא איגר בסתירת הסוגיות. על השאלה הזאת באמת נאמרו מספר כיוונים, והכיוון הראשון הוא של הקרן אורה. קרן אורה כותב שצריך להבדיל בין הסוגיות. מה שמדובר ריש לקיש ורבי יוחנן דיברו על הסוגיה בנזיר, שם זה דין מיוחד על נזיר. מה מיוחד בנזיר? נזיר זה מצווה שהיא אקסטרה, לא כל אחד חייב להיות נזיר, זה תלוי בהכנות, זה פרישות גבוהה, זה פרישות רחבה יותר. פה באמת יש איזשהו דין מיוחד שאולי רק האבא באמת ידיר את בנו כדי להרחיק אותו מן גם מן הדברים המותרים, ולכן זה הלכה מסוימת בנזיר. אבל בשאר התורה, כמו סתם מצוות סוכה או מצוות אחרות, ודאי גם על האם מוטל חובת חינוך בנה. רק בנזיר שזה אקסטרה לא צריך לחנך, שרק האב יחנך ולא האם. זה כיוון אחד. כיוון שני שבא ארוך לנר, וזה חידוש גדול מאוד, שאומר גם אם האמא לא חייבת לחנך את הילד, נכון, אני מסכים, היא לא חייבת לחנך את הילד, היא לא יכולה לתת לו איסור. ודאי שלאמא אסור לתת חזיר לילד קטן שהוא גם שהוא הגיע לחינוך, זה לתת לו איסור בידיים. אומר ארוך לנר, לתת לילד לאכול בסוכה שאיננה כשרה, זה בעצם כמו לתת לו איסור ביד, לתת לו נבלה לאכול. ולכן גם אם אישה לא מצווה בחינוך הילדים שלה, ודאי אסור לה לתת איסור לילד שלה. דרך אגב, זה לא רק לאמא, לכל בן אדם אסור להלעיט איסור, זה נקרא לספוט איסור לילד קטן. ואומר ארוך לנר, להכיל ילד בסוכה לא כשרה כשהגיע לחינוך, זה כמו לתת לו חזיר ביד. כמובן זה חידוש גדול מאוד, הרבה ערערו על ההשוואה הזו בשני הדברים. ככה ארוך לנר רוצה לתרץ את הקושייה מכיוון אחר. באמת האמא פטורה ממצוות חינוך, אבל לתת לילד לאכול זה כמו לספוט לו איסור בידיים, וזה לכל העולם אסור ללא קשר על מי מצוות החינוך. נקודה נוספת שאולי קשורה לשאלה הזאת היא על מי מצוות החינוך מוטלת. האם מצוות החינוך מוטלת על האבא או על הבן, על הילד עצמו? הדבר הזה נדון במספר גמרות, לא ניכנס לכל הדיון הפנימי כי זה לוקח הרבה זמן, אבל יש מחלוקת גדולה בראשונים, במספר ראשונים, על מי מוטלת מצוות החינוך. יש גישה שאומרת שמצוות החינוך היא על האבא. מצוות החינוך, הבא ילד הוא ילד קטן. ילד קטן הוא לא, גם רבנן לא יחייבו אותו ליטול עולה וכו', אלא על האבא חייבו, תרגיל את בנך לעשות מצוות. בשונה מזה יש קבוצת ראשונים שסוברת שלא, חזל חייבו את הילד הקטן שהגיע לגיל 7, 8, 9, כל אחד לפי חוכמתו ודרגתו, חייבו את הילד להתחנך למצוות. ככה יש קבוצת ראשונים אחרת. זה נפקמינה מסוימת שלדוגמה, אם ילד קטן יכול להוציא אדם גדול בהלכות ברכות, שאכל לדוגמה שיעור דרבנן, אז אם נאמר שהמצווה היא באמת על הילד, אז ילד קטן שחייב מדרבנן יכול להוציא אדם גדול שאכל שיעור דרבנן בברכת המזון. ולא אומר שהחיוב הוא רק על האבא, אז אף פעם ילד קטן לא יוכל להוציא אדם גדול, כי אין עליו שום חיוב, החיוב הוא על האבא. זה הדיון במסכת ברכות. איך זה קשור אלינו? אז בא קהילות יעקב, ומתרץ לפי זה, לפחות לפי חלק מהראשונים, את הנקודה הזו. אומר, לפי גישת התוספות, שחכמים חייבו גם את הקטן במצווה, לא רק את האבא במצווה, אלא חיוב קטנים במצוות זה חיוב שחידשו חכמים על הילד. אם קר לפי זה, את אומר הקהילות יעקב, מתורץ קושיית רב עקיבא איגר. עקיבא איגר שאל, הרי האם הילני לא מחויבת לחנך את בנה? מה היא השגיחה על פי חכמים? נכון, נכון. החיוב הוא לא על הילני, החיוב הוא על הילד. החיוב הוא על הילד לשבת ולאכול בסוכה כשרה. מסתם הילני תסייע על הילד לקיים את החיוב שלו. החיוב שלו, לפי גישת תוספות, זה לא מוסכם לכל הראשונים. לפי התוספות ועוד ראשונים, לקיים את החיוב שלו. וממילא אילני תשיב את הילד שאתה עוד לילד שלה לשבת בסוכה כשרה כדי שהילד הקטן יקיים את החיוב שלו. היא לא מצווה, החיוב הוא על הילד.
אני רוצה להגיד בעל פה שרב אושר וייס ודורנו לא הבין את הגישה הזאת שיש חיוב על הילד, גישת התוספות, לקיים את יוצאת חינוך. מה זאת אומרת? הרי אם התורה אומרת שילד עד גיל בר מצווה אין בו דעת, והתורה פותרת אותו כי אין לו דעת במצוות, איך החכמים אומרים יש לו דעת? וכן הוא חייב במצוות תפילין, לולב, שופר, כשהגיע לכדי הבנה. איך ייתכן הדבר הזה? ככה שואל הרב אושר וייס. הוא מביא חידוש גדול, הוא מתון גם שיטת תוספות ואחרים, שהחיוב על הקטן אין הכוונה היא כפשוטו, שהחיוב הוא על הקטן, אלא באמת החיוב הוא על האבא, אלא כיוון שהאבא פועל לחנך את הילד הקטן, הקטן הוא מושא החינוך, לכן יש לגביו כל מיני השלכות, שהקטן יכול להוציא אדם אחר ידי חובה בברכת המזון לדוגמה. אבל באמת החיוב הוא טוען הרב אושר וייס, בין לכל הראשונים הוא רק על אבא. זה חידוש, כי פשוט הדברים שתוספות ועוד ראשונים שכן, חכמים חייבו את הילד הקטן כשהגיע לגיל הבנה, כמובן לא, בין שנתיים, 8, 9, כל אחד לפי דרגתו, בקח את הלולב, קח את השופר, כל אחד לפי דרגתו ועניינו. ולכל פנים יש לנו תירוט שלישי לשאלת הרב עקיבא איגר, תירוט שלישי, שאומר בעצם שהילני עזרה לילד שלה לקיים את החיוב שלו בישיבה בסוכה. בעצם יש לנו עד כאן שלושה תירוצים להסביר את הסתירה של הגמרות. או שאמרנו שבאמת הלכה מסוימת בנזיר, אבל בשאר המצוות האמא חייבת לחנך את בנה, כי רק בנזיר האבא חייב ולא בשאר המצוות. יש לנו תירוץ נוסף שבאמת אומר שיש פה מעין ספיית איסור, שלתת לילד לאכול מחוץ לסוכה זה ספיית איסור, לתת איסור בידיים, וזה לא קשור למצוות חינוך. אסור לאדם להכשיל את ילד קטן בעבירה, ובטח גם לא לאמא שלו, וזה לקרא כמו לתת חזיר, לתת לו איסור. ותירוץ שלישי, תלוי במחלוקת ראשונים, מהו בעצם מהות מצוות חינוך שחידשו מדרבנן? האם החיוב הוא על האבא לחנך את בניו, או החיוב על הילד שהגיע לגיל הבנה ליטול לולב, שופר וכדומה? הנה לכל כגישה ב' וגישות התוספות שחיוב על הילד להתקיים מצוות, אזי ברור הדבר שהילני הייתה עוזרת לילדים שלה לקיים את החיוב שלהם, לא את החיוב שלה אלא את החיוב שלהם. היו אחרונים וזה הבאתי בתשובות והנהגות לרב שטרנבוך, שאמרו ששני הדברים הם קיימים. מחלוקת הראשונים, האם החיוב על האבא לחנך את בנו או החיוב על הבן להתחנך למצוות, שני החיובים יש כאן. לשון התשובות והנהגות, יש גם חיוב על הבן וגם חיוב על האבא. חיוב על הבן הוא לעשות המצווה כהלכתה, אבל החיוב על האבא שהוא מחנכו לעצם המצווה שמתרגל לעשות המצווה. האבא מצווה לחנך את הבן שיתרגל את מעשה המצווה, המעשה כמו שהוא. על הבן יש חיוב לעשות המצווה כתיקונה, כהלכתה. למי נפקמינה? נסביר את זה בצורה פשוטה. הביא הרב שטרנבוך שיש שיטה בראשונים שאדם יכול לצאת ביום הראשון של סוכות, אדם צריך רישייה לולב שלך, צריך מצוות לכם. הרעבן סובר שילד קטן יכול לצאת ידי חובת חינוך גם בלולב שאול, למרות שביום הראשון צריך לולב שלך, והרעבן יכול הילד הקטן יוצא גם בלולב שאול. למה? אומר הרב שטרנבוך, הוא יוצא דווקא בחיוב דאב, האבא מקיים את חיובו על מעשה מצווה. הילד נוטל ארבעה מינים ביום הראשון, הוא נטל ארבעה מינים ולא נטל לימון, הוא עשה את החיוב שלו שהילד יתרגל למצוות, למעשה מצוות. אבל את הצד השני הוא לא קיים, ככה טוען הרב שטרנבוך. הילד לא קיים את המצווה, כי ביום הראשון לא יוצאים בלולב שאול, ולכן הוא רק קיים חלק מהמצווה. את מעשה האב לחנך את בנו למעשה המצווה, התקיים בו, חינך איתו למעשה המצווה, הוא התרגל, וכשהגיע לבר מצווה גם איתו לארבעת המינים. אבל את הצד השני, שחיוב של הבן לקיים מצוות כתיקונן, הוא לא עשה, כי הוא נטל לולב שאול. בשביל לקיים את זה, הילד צריך לטול לולב שלו. באופן זה, הרב שטרנבוך בתשובות והנהגות אומר שהחקירה שלנו היא נכונה, שתי הצדדים נכונים. יש חיוב של האבא לחנך את בנו, ויש חיוב על הבן להתחנך. מחלוקת הראשונים היא בעצם שני צדדים. על האבא מוטל שהבן יעשה את המצווה, ועל הבן מוטל לקיים את המצווה כהלכתה, כתקנה. הוא מביא שיש דעה בראשונים של הרעבן, שילד קטן בסוכות ביום הראשון הרי צריך לולב שלך. אומר הרעבן, ילד קטן יוצא גם בלולב שאול. ככה הרעבן מחדש, למרות שאדם גדול לא יוצא בכך ידי חובה. מסביר הרב שטרנבוך, אבא שנתן לבנו לולב שאול ביום הראשון קיים את החיוב של האבא. מה החיוב של האבא? שהבן יתרגל למעשה מצווה, והוא נטל ארבעה מינים, הוא יתרגל למעשה המצווה.
אבל החיוב המיוחד של הבן לקיים את המצווה כהלכתה, את זה הבן לא קיים. מדוע הבן לא קיים? וכיוון שהוא לא נטל כתקנה, הוא נטל לולב שאול, ולא נטל לולב ששייך אליו. ולכן אומר הרב שטרנבוך, באופן הזה, האבא קיים את החיוב שלו למעשה המצווה, אך הבן לא קיים את החיוב שלו לקיים את המצווה כתקנה. בעצם הוא חידש לנו שהמחלוקת בראשונים, ובעצם שני צדדים להלכה למעשה שבת שלום.